התורן. בקיצור. מה יהיה איתי? תגיד לי. לא מצליח להגיע לחדר. זה ג'ולט מיין? נגלה? שמתי פה ג'ולט. מצחיק. בלוק פה. ג'ולט. לא מהחדר אפשר לעלות. אם אני שם פה ברקייד, הוא לא יכול להוריד את זה. כן. בסוף לא נראה אף אחד. כן, ספח הוא לבד. כן, זהו. לא, התאבדתי. לא. אתה לא עם אתה הסרווייבר. בסורווייבר, לא פלייליסט? לא, אין לי סיכוי, תקשיב, אין לי סיכוי. אוי לא. כן, איזה באסה, אני בובקט, אני עם זה, איזה סיום גרוע. תיפול שם, הוא ייקח את הבובקט, תיפול עוד פעם. איפה אתה? לא. לא, שמאלה, כן, איפה? יפה, עכשיו תעלה ממש למעלה. איפה? פה כאילו? יש שם. כן. לא. אני לא. אני לא מאמין. קצת ראיתי את זה קורה, האמת. אתה עם סורווייבר? כן. אוקיי. איזה רע לטומטם. אתה לא עושה סלאם. לא. כאילו רן, אתה יודע, אני לא רוצה לזהות. זה רע מהר, אחי. גוססים. נופלים. שער זוחלים. על הקסקס, אחי. אתה עובד כמו העלית. יו, זה... יו. וואו. אני לא יודע, כן? לא? יכול להיות שלא? לא יודע. זה נתקע. עלי את הסאונד של הזה. יואו, יש מצב שלא. לא, פאק, מה אתה... לא. איזה באסה. וואי. משחק מטורטר. אני חושב.